אוקיי, בואי נתחיל. סבבי. תראי, את בטח תחשבי שאני פסיכית, אבל ככה אוכלים. גם מצהריים? אני מביאה לך רעיון. תעשי איתו מה שאת רוצה, אבל הדייג'סטיק העיכול הוא הכי טוב כשאנחנו אוכלים בישיבה המזרחית על עצמות המושב. כשתגיעי למצב שאת תורידי בטן ותהיה תקינה ותוכלי לשבת על עצמות המושב, עדיף לשבת ולאכול ככה. אם אנחנו נשב על כיסא 90 מעלות, תראי כמה רווח יש לי. אם אנחנו נשב בצורה תקינה, שזה זווית שרחמנית לעמוד השדרה, אז זה ככה, ויש לנו, את יותר תהיה רגישה מבחינת הסובע שלך. מבינה? זאת אומרת, ישיבה על הכיסא היא כבר שלב ראשון לאכילת יתר. מבינה אותי? אכילה על הכיסא, ישיבה על הכיסא. היא כבר זאת שגורמת להשמנה. מי שימציא כיסא, הוא רצח את האנושות, הוא רצח עמוד השדרה של האנושות. בטקסים של סינים, הם יושבים על הברכיים, שזה גם ככה. או יש להם ככה, הם אוכלים ככה, שותים ככה. בערי הקפקס ככה אוכלים, לא? הם פורסים ככה שולחן גדול, כולם יושבים ככה ואוכלים. למה? שפו יותר, בריא יותר. אצלי בבית אין שולחן. אנחנו אוכלים ככה. כל אחד לוקח כזה, לא כזה דבר, יש הגשה, כל אחד אוכל ככה. ואנחנו גם מדברים, זה הרבה יותר, לא יודעת, זה נחמד יותר, זה משהו אחר. זה. ואת גם את הסובה תרגיש יותר טוב. עכשיו אני אתחיל ללמד אותך איך אנחנו מגיעים למצב שאנחנו לא אוכלים יותר מדי פחמימות ומשמנים מהם, לא יותר מדי בשר ואז בטן כואבת לנו, ובכלל באופן כללי לא יותר מדי, ואז אנחנו נשארים קטנים וחמודים, אוקיי? דבר ראשון שבו כושלים בני אדם זה בין נוזלים לחומר, כן? את בנויה 75% חומר, כן? ומה שנשאר, סליחה, 75% נוזלים ומה שנשאר חומר. אבל אוכלת בעצם הפוך. כי תראי, מנה שלך נראית 75 והחומר, אוקיי? אז אנחנו צריכים קודם כל להחליף, אוקיי? זה גם בשביל סובה, גם בשביל שתחזרי להיות רזה ותקינה, וגם שלא יהיה לך מגרנה. כי מגרנה רק מגיעה מפה. לחץ, אוקיי? אז דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו את הארוחה מתחילים ממים. אתם שותים מים רגילים, אני רוצה להכיר לך את המים במליחות מעודנת, מים ממעיינות מגיאורגיה, שעושים גם את העיכול אחר כך, בריא יותר. הם טיפה מבעבעים, ולנו, לתפריט, זה טוב, כי זה כבר יתפוס לנו את הנפח, יעשה לנו כאילו, קחי את הכוס. כאילו יעבוד עלינו, את כבר לא תהיי במצב שאת באטרף. לעולם אל תקשי לא לבשרים ולא לפחמימות, באטרף. לא משנה מה. מה שאת אוכלת. הרי את שמעת ממשהו. תביא את הכוס שלך. רגע. כדי לטפל במגרנה, בבחילות, סחרחורות וכל מה שיופיע במהלך, כי עכשיו את תאכלי פחות. או תאכלי יותר נכון. זה אומר שהגוף יתחיל להקיז רעלים. הקזת רעלים עושה קצת סחרחורת, בחילה, וזה רק בהתחלה. ואנחנו צריכים לקטוע את כל הטפילים שיושבים לך בבטן. נכון. אוקיי? אז אנחנו לפני, אנחנו נסביר לך איך את לוקחת את זה, אבל לפני כל ארוחה, שני שפריצים, רס דבר. רס דבר. אחד, שתיים. ממלא, אני, כפי שאת רואה, אוכלת ארוחת בוקר היום איתך. למרות שאני לא רעבה, אני לא הייתי... את לא אוכלת לחמים, כלום? אני אוכלת לחמים רק ללא שמרים. ללא שמרים? כן, ואני מסדרת אותם במנונית בתא של פחמימה, ואני אסביר לך איך. בינתיים אני מראה לך איך בכלל נכנסים לאכילה, שזה טקס. זה טקס שאסור למהר, זה טקס שאסור להיות בלחץ, זה טקס שצריך זמן, זה כמו סקס. זה לא את לוקחת משהו, מכניסה לגוף שלך, הוא הופך להיות את ויוצא. מבינה, זה משהו מאוד אישי, אי אפשר למהר, אי אפשר תוך כדי זה לראות טלוויזיה, אי אפשר לדבר בטלפון, אי אפשר לקרוא ספר, זה טעות. זה חייב להיות עם כבוד, אוקיי? עכשיו, שמתי לך, שמתי לי. מה שקורה, שכשאנחנו רוצים משהו, ובמיוחד משתמשים בצמחים, אנחנו צריכים
גם לדבר על המים וגם להודות. אז אנחנו שמים יד ימין, אל תצחקי עליי, זה מאוד רציני, כן? אנחנו אומרים סליחה, קודם כל. תגידי. אחר כך אנחנו אומרים תודה. ואחר כך אנחנו אומרים את המספר שאליו אנחנו רוצים להגיע. אני אגיד 50, ואת תגידי מה שאת רוצה. 55. כן? את רוצה 55? כן. יופי. אז את תמיד, תמיד ארוחה מתחילה בסליחה. תודה. ויעד שלי 55. אל תשכחי. הבנת? ואת שותה. בואי נראה איך את שותה. את יודעת לשתות? את שותה? כמה מים את שותה ביום? לא הרבה. עכשיו את צריכה לשתות 2 ליטר בערך. 2 ליטר? אם לא יהיו לך פיצוצים בראש. אדר זה, את חייבת עכשיו בתקופה הזאת להפוך להיות משתנה. משתנה. לא קר לך? קר לי. למה את לא מדברת? את מאלה שסובלים? שמים, כל מים שהם... את לא חייבת, אני רק מכירה לך אותם, כי את לא מכירה אותם. מוכרים אותם בטיף טעם. הם יותר בריאים כי יש שם תמיסה מלוכה, תקינה, לתקופה של דיאטה, זה מושלם. עוד כוס, תמיד לפני כל ארוחה, 2 שפריצים של זה, ושתי כוסות מים, חוק. אני אעשה לך מבחן בסוף השיחה הזאת. תכניסי למוח, בסדר? אני שפור, דגים. עוד מעט, יתה עסקנית. חכי. קודם כל תלמידי יסודות. את באת לפה רבע. האם אחרי ששתינו את זה את מרגישה שזהו סימן של רב? זה אני אגיד לך. גם כשתשבי לאכול, ואת תהיה רבע. אחרי זה וזה כבר לא תהיה רבע. ואני ממליצה לך למשוך את הארוחה לאמצע היום, שהיא תהיה ככה בשעה 3-4, לאכול ארוחה אחת ביום. ממליצה. לא חייב. יש את ההמלצה שלי, שאפשר לשחק עם כל הסיפור הזה, תורה שרק גרפסים עולים, אוקיי? מבינה? שחררי אותם. את כל הזמן צריכה לעבוד על הקיבה, כאילו יש שם משהו. סבבה? וזה... זה רק שלב ראשון, שאני הראיתי לך איך משחקים עם T300, שאת תהיה עכשיו איתו צמודה. ומים מבעבעים מלוכים. שתדעי לך, תמיד, אם את רעבה, כוס מים מלוכים, טיפה מלח, סובה. אתם סתם אוכלים. את יכולה למשוך את הארוחה, או להבדיל, לאכול 2 ארוחות מסודרות. שזה ארוחה אחת נחשבת ב-11 או 12, וארוחה שנייה בין 5 ל-6. זהו, אחרי 6 אסור לאכול. מי שאוכל אחרי 6, מאוד קשה לרזות. Okay. אם את רוצה לרזות מהר, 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 תשחקי ככה כמו שאני אסביר לך עכשיו, תתחיל אותה ל-3-4, יצא לך ארוחה אחת ותהיה שבעה עד למחרת. Okay. שמעת 2 אופציות? Okay. מהי ארוחה? בהמשך אני אסביר לך לפי המינונית. מהי ארוחה? בינתיים אני מלמדת אותך להיכנס לארוחה. את לא יכולה ישר, בום. אז הנה שתינו 2 כוסות מים, אני כבר לא בא לכלום, כל מה שאני הולכת לאכול עכשיו זה בכוח, וזה לא נכון לעשות, כן, כן, זה הצמחים, כן. את צריכה לשתות אותם באהבה. דמייני לעצמך שיש לך שם מליקובקטר, שיש לך שם קנדידה, וזה עכשיו הולך וקוטל. ככה במוח, לא מגיל, זה צמחים, יש שם גרניום, אז הוא לא נעים כי הוא גם נגד תיאבון, הבנת? אבל זה זהב, את צריכה להבין, זה זהב, אני לא חייב לזה, אני קמה בבוקר שוטפת שם, שותה, כל בוקר, כל בוקר שאת קמה, את מההתחלה סתומה ומזוהמת, אז כל בוקר צריכה לקום, להגיד, אני ככה וככה, אני אומרת, אני תנית את הפבר,
אני, אני אומרת כל מה שאני רוצה לזה. אני רוצה לשקול 50 קילו, אני דבר, אני רנית, אני צריכה להגיד לעצמך כל בוקר מחדש להזכיר לעצמך מי את. מה הכוונות שלך? למשל, את בתהליך הרזיה שהוא 60 ימים, צריכה כל בוקר להזכיר לעצמך, אני במסגרת הירידה במשקל והיעד שלי 55. כל בוקר, את מתעוררת כל בוקר, סתומה. בוקר על קיבה רכה את לוקחת שני שפריצים, אחר כך שותה מלא מלא מים, כן? אם את חייבת קפה, תשתי קפה, רק בבקשה, סוכר דל זה או סוכר קנות או סוכר קוקוס, שום מולטיטול, שמולטיטול, סוכרלוס, סוכרזיטים לא לוקחים, זה ביי ביי כליות. שמעת? מה? סוכרזית? כן. ההורים שלי... רוצה להשאיר את הכליות שלך על המדף? בברזילאי? עדיף סוכר. כפית סוכר, ככה קצת חלב, עדיף בכלל לרדת מחלב. אני לא שותה חלב. כיף לי. אני שותה כוס אחת של קפה בבוקר, וזהו. מעולה, יופי. אבל לפני קפה שלך, את עכשיו תשתית 300 ומים, שתי כוסות מים. אחר כך תשתית הקפה שלך, ואת תראי שיהיה לך פה עכשיו קרירות כזאת, נכון? נכון. את מרגישה את הקרירות? התחושה הזאת של קרירות זה... מהמנטה שיש בפנים, זה כמו שאת שמה ככה על האור, אז זה מגרה קצת את האור, ואז יש לך תחושה שיש לך משהו, משהו על זה, אוקיי? אותו דבר, יש לי תחושה לא, עכשיו... זה מעלית המיגרנות לך? נכון. או שאני צריכה למרוח גם קצת פה. את צריכה כעיקרון גם לשתות ולמרוח ככה כל הראש, אז בואי נמרח. את עכשיו, אני שמה לך פה, את עושה ככה, עושה ככה ובאור, בסדר? זה קצת ישרוף בעיניים ולא נורא. ותראי איך זה משפיע מעולה. מאחורה, עיניים תזרי, זה קצת לסרוק, אבל זה בסדר, כי זה חודר דרך העיניים, זה כותל את הפילים, כן, תכף השריפה תעבור, עורף, עורף יותר. תנשימי. מבינה? כן. זה חזק. זה חזק מאוד, אמרתי לך. זה מאוד מאוד חזק. תפתחי עיניים, תפתחי, יש לנו בתוך העיניים מלא מלא פילים. הבנת? תכף יעבור. אז כך. כרגע אנחנו נמצאים במצב של לא רוצה כלום, ותכלס ככה אפשר לדחות, אמרתי לך, סבבה? עכשיו בואי נגיד, ואת רעבה, איך מתחילים את הארוחה? הארוחה מתחילים משאלה, עוד מעט זה עובר, האם אני רעבה? אם אני לא רעבה אי אפשר לאכול. למה אני אומרת לך את זה? כי יהיו מקרים שמישהו יבוא ויזמין אותך לארוחה. שיבוא מישהו יגיד לך כי תתכבדי, אבל את לא יכולה לקחת אם את לא רעבה. אם את רוצה לרזות, אנחנו אוכלים רק עם גוף רוצה. הבנת? זה נקרא אכילה מודעת. מתחיל לעבור לך, אני מגיע לזה? יש פרסה. כן. יש משהו דומה לזה להודים, שהם כן, מוכים את זה פה וזה גם אותו דבר. כן. מה את חושבת מאיפה זה דרך כוח? כן? מי אבא שלנו? הודי. יהודים. יהו. רודים. שמעת? רודים? יהודים? הם ביסוד כל החוכמה משם, כל הצמחים, הכל... איפה אני למדתי? בבית ספר לאיורבדה ברודים. תפקיד, תפקיד. יופי, כל החם אני צריך. אוקיי, זאת ארוחה שלך. פה ירקות, פה חלבון, פה פחמימה. אוקיי? את אומרת שאת לא אוכלת, לא ביצים, לא בשרים, לא בינות. לא, אני אוכלת. אוכלת. בשר שם... לא. אוקיי. אז את שמה פה את כל מה שגופה. כל מה שגופה את שמה פה. כל הדברים האחרים את שמה פה. אם זה למשל לחמים, את חותכת ומודדת שלא יבצבץ. לחמים מותר רק בלי שמרים. ועדיף גם בלי גלוטן. אוקיי. אוקיי? אני אלמד אותך איפה לקנות את זה. שועית, אפונה, בורגול, אורז שחור, אורז חום, קינוע, כל הקטניות זה כאן, אוקיי? אם זה בטטה, אם זה ירקות... מרקים. מרקים? מרקים לא מערבבים עם כלום, רק מים, ופה את ממלא מרק וזהו. הבנת? אם זה מרק. אם זה מנה שמורכבת מחלבון ופחמימה, את חייבת קודם כל להתחיל ממים, אחר כך ירקות, אחר כך חלבון. לא ביחד. לא. זה העניין. ואחר כך פחמימה. ועכשיו שימי לב עוד קאץ'. אחד זה מים, שתיים זה סלט, שלוש זה גופות, ארבע זה תכלס פחמימה.
את צריכה ללמוד לעצור בכל שלב שבו תרגישי שאת. אוקיי. שבע. מה אוקיי? שם בעיה הכי גדולה של כולכם. אתם לא עוצרות. כי אתם אוכלות עם העיניים. נכון. ופה את צריכה לדעת לעצור. כי אני יכולה לגרום לך לסובע, אבל את צריכה ללמוד לעצור. זאת אומרת, אם אני סבעתי אחרי מים וסלט, אני לא ממשיכה. אם לא, אני ממשיכה לחלבון. אם אני סבעתי אחרי מים, סלט וחלבון, אני לא ממשיכה. אני אמיתית, אני לא רוצה לפוצץ קיבה. כי ככה הבטן שלך גדלה. למה? כי את לא הקשבת. את המשכת לאכול אחרי סובע. את הרחבת אותה. אם אני אדחוס דברים לתוך שקית, היא תתפוצץ. אם אני אנפח בלון יותר על המידה, הוא יפוצץ. זה מה שקורה לך בבטן כרגע. מבינה אותי? יופי. אז עכשיו, שלב שני, אחרי ששתינו מים, אנחנו רגועות, סיפקנו את החומר הכי חשוב לגוף שלנו, נוזל, שזה דבר שימנע לנו מיגרנות, אנחנו מתחילים עכשיו. עם ירקות. בבקשה, אני לא חותכת, את יכולה לעשות ככה. אני לא... עכשיו שימי לב איך את אוכלת, לא, תצטרכי את זה עוד. תסתכלי. קחי את זה. אני מלמד אותך עכשיו. כעיקרון את אמורה ללמד אותי את זה, את זה. Okay. כי בעלי חולי. אוקיי? Okay? אם את רוצה שפה בקיבה יהיה תחושה ששרד שאכלת בשר, תמיד תאכלי בצל עם זה. תסתכלי. אני רגילה לאכול את זה. את יודעת, אנחנו פרסים. לא. לא ממהרת. לא עושה טוב. אין מצב שאת בולעת וזה לא מרוסק. אף פעם אל תמהרי. שריפה של בצל בחיבה נותנת שובע. אוכלים את זה בלי לחשוב על בטן. אוכלים את זה בחשיבה על מוח, שיער, עור. יופי. זאת אנטיביוטיקה. זה מים אמיתיים. כל מה שאנחנו שותים חר. פה יש מים קריסטליים נכונים לפי הטבע. אני סוחטת מזה בבוקר כוס מיץ. ממש נכונים. נותנת לכל ילד. זה מים. הם זורמים איתך? הם התרגלו כבר. הם נולדו אצלי. אני הבאתי ציצי, ובמקום זה בום, מרפפון. לא עשו עד כזה. ירוק. אין מצב. שבארוחה שלך, אין ירוק. אפשר גם בסלט? את יכולה, אבל אפשר גם ככה, את רואה? כי ככה, יש לך יותר התעסקות. וכמה שיש יותר התעסקות, את יותר סובעת. תסתכלי איך אני אוכלת ירוק. כמו פרה. יכול לעבוד עם הלסת. סלט, את חותכת. מישהו עושה בשבילך עבודה. אם את לא לועסת, אחר כך את כועסת. החרוש עבר, עובר. יותר טוב. הכאב יצא עם דמעות. יצא, אני מדברת על ארוחת בוקר, נכון? אני מדברת על כל ארוחות. ארוחת? כל ארוחה. לא משנה מה את מתכוונת לאכול. גם אם זה תפוח פה. זה מה שחשוב לי שתביני. רוצה להגיע לתפוח? החלטת שאת רעבה. לא. שתי כוסות מים? ירקות? ואז תפוח. אני מלמדת אותך. כי אם את למשל תחליט שאת רוצה עוגיה, אוקיי? זה אומר שאת רעבה. אוקיי. לא? את רוצה לנשנש. אסור לנשנש.
את חייבת לחכות שאת רבע. אין בעיה, רוצה עוגיה? תחכי שאת רבע, שבי תשתי שתי כוסות מים, תאכלי סלט, תגיעי לעוגיה. אחרת לא נכון, אחרת השמנה. הבנת? כל ארוחה. כל ארוחה, קודם כל מים, אחר כך סלט, ואחר כך מה שאת רוצה לאכול. עכשיו חלבי יורד מהפרק. אז יש לנו 58 סוגים של קטניות, אם את רוצה אני אלמד אותך איזה. כל הירקות, כל הפירות, ירוקים. כל הפירות, נכון? זה סליגה. כל הפירות חוץ מי. בננה. תמר. בינתיים. ואבוקדו בינתיים. בינתיים. פה יש מלא מלא יוד. זה דם שלנו. זה. אני אוכלת ביום אחד כזה. אחר כך הסיבים שלו יושבים לפה הרבה זמן. עושים סובה. אם אני אוכל עוגיה, בשנייה אני אראה משהו. אחרי הסיבים, אני לא עליה. כן? זה גם טוב נגד שעמום. תסיימי מלפפון ובצל. מה לגבי יום שישי שבת שאני מבשל את המון? אותו דבר, מה שבשל ואת רוצה לאכול? כאילו אני מכניסה את זה לפה. חלבון, פחמימה, סלט, מים. מינונים צריכים להיות. כי אני, מטרה שלי, לקחת לך קיבה גדולה שלך, קיבה גדולה, לעשות אותה ככה. מותר לך מה שאת רוצה. תבחרי מכל מה שבשלת, חלבון לפה, פחמימה לפה. עכשיו, אל תשימי לב, אנשים יצחקו עלייך וישאלו שאלות. אל תגידי להם שאת בדיאטה. אסור. זה סוד. תגידי להם שאת עושה איזשהו ניסוי עם עצמך ואת רוצה לבדוק משהו. אסור לספר לאף אחד, זה מאוד אינטימי. אז אני משפיצה על הכוס בבוקר ובערב? או רק בבוקר? בבוקר בהשכמה, בערב לפני השינה ולפני כל ארוחה. גם לפני כל ארוחה? כן. ואז לא יהיה לך התקפים למתוק ולא יהיה לך חשקים לאכול אחרי שאכלת. הפיגור הזה. מבינה אותי? סבת? יופי. עכשיו בואי נגיד את בחיים. בחיי יום יום רוצה לחם, פחמימה, אורז. אני הבאתי לך דוגמה של פחמימה. קרקר מסובין, ממש טוב. תרצה אני אגיד לך איפה קונים. בוא נגיד אני רוצה אותו, כמה מותר לי, במקום שתתעסקי עם זה, יש לך מדידה. אז אני שוברת ושמה. ככה אני מודדת כמה מותר לי. כן? מסתבר שמותר לי לא מעט? את חייבת למדוד. פה, בקטע הזה, הנה. זה מנה שלי שמותרת לי במסגרת ההרזיה. אם אני אשים ככה, זה כבר מבצבץ. את צריכה להיות אמיתית עם עצמך. את עכשיו נמצאת פה, כי את מקודם לקחת יותר מדי. אז עכשיו את בכלא קטן. פה את יכולה לשים בשרים, דגים, ביצים, חביתות. פה חייבת ירק עד הסוף. את לא חייבת לחתוך ירק, את יכולה גם לסדר. אבל שיהיה עד הסוף. את לא יכולה לשים פה מלפפון ולהגיד לאכלת ירק. לא, את אוכלת ירקות לסוב הנפשך. למלא את זה, שיעלו לך גרפסים, אני רוצה גרפסים, אני רוצה סובה ממים, מצמחים, מירקות, אני רוצה סובה, שתגיעי לפה, ולא יהיה לך אטרף פה. הבנת? תתקבלי למותן. איזה קרקר טוב. אמרת לך. בלי אתה לוחמת להיות סבל. גם. זה רסק. לא למהר לבלוע. לא טלוויזיה. לא טלפון. לא ספרים. כלום. עד. הוא. איזה כיף. גם מוח שלך.
יבין שהוא אוכל. תוכל לאכול תוך כדי, הוא לא יבין שאת אוכל בכלל. הוא לא היה שם. זה כמו לשכב עם מישהו ולחשוב על משהו אחר. לא היית שם. לא נהנית. גם הוא בטח. הבן? אוכל זה כבוד. כבוד עצמי. אתה יודע כמה זה מכוער? שאני רואה אנשים. גם אני מטיילת בטיילת במרינה. אני רואה משפחות. ילד, אבא, אמא. תזמינו משהו אחד. תאכלו לאט. דברו. לאט, תסיימו, תזמין. לא, ישר, 10 מנות. כל אחד חוטף, דוחף, דוחף. מים מתוקים, קולה, אתה יודע, כולם כבר כאלה. אמא, הכחדת אנושות. אני את בני זוג שלי, תמיד בחרתי לפי איך שהם אכלו. הצניעות, הלאט הזה. האמת שאני כבר... סבלתי. זה מה שאני מחכה לשמוע. בגלל זה אני מביאה לך. אבל את מבינה עכשיו אותי? עכשיו. טיפ. לשיקולך. כעיקרון, מותר לך בארוחה. מים, ירק, חלבון פחמנות. אבל אם את באמת רוצה לרזות מהר, באידיאל, גם בשלימות, ביורגדה, לא מערבבים חלבון ופחמנות. זה לפי שיטה ישראלית, לפי היורגדה, לפי סינים. ו... תזונה פרמנטולוגית גבוהה, מדעית, לא מערבבים בארוחה אחת. כאילו בוחרים או זה או זה. לשיקולך, בסדר? את יודעת שזה עוזר לי. כי אני לא מכינה לי דק כל יום. אני מכינה לילדים, אני לא אוכלת את הפחמימה של הילדים. אני אוכלת את הפחמימה שאני מכינה להם. אוקיי. זאת הבעיה שלי, את מבינה? לא, זה לא הבעיה שלך, את צריכה פשוט למדוד. אז אם למשל את מוותרת על זה, ואת אוכלת רק פחמימה, שימי אותה פה. כי זה מנה כבר טובה. אז יהיה יותר טוב. את מבינה? כן. אני מבינה. עכשיו את פתרת לי עכשיו. כן, אני... נשמה, מה אמרת לך כשבאת לפה? שאני בן אדם? כמעט. אני כמעט בן אדם. אז את רואה איך להגיע לסובה? כאילו, המנה שלי תהיה סלט וסוג של פחמימה. כן. שזה המנה הזאת. תסיימי בתפוח ושיהיה לך בתאבון עד הערב. עד הערב? תסווה. את תסווה בגלל זה בשח. ובערב אני עושה עוד פעם שתי כוסות מים. כן. ומסודרת לך מנה, מצלמת אותה. מצלמת אותה. היום? היום סיימנו. אחר? לא, היום את אוכלת בין 4-6. כל מינונית שלך וכל מה שנכנס לך לגוף עובר דרכי. טוב. את מצלמת לי. הבן? במהלך הארוחה ובסוף הארוחה אסור לשתות. כלום. זאת אומרת, אם תכננת לשתות נס או תה, לא יכול לה, זה לפני. שעה אסור לשתות. שעה אסור. אחר כך תתחיל. זה כי זה עושה גם בטן. אם את רוצה להתפטר מהבטן, זה חייב להיות מושלם. יש לך שאלות? לא. תקני לך כזה. מאיפה קונים? איך קוראים לזה? מגש. מה זה נוח? אתה תוכל לשים מינונית פה מים? לא, זה על מגש אני אומרת. תנסי לי, היכול על 4. אוכל? יש סובה? תגידי תודה. תודה. לא לי. תודה. אוקיי. מושלם. אז תתקיני אותי בזה. במה?